היי קרן, מה נשמע? הרבה מזל טוב למילותיך ה-19, שיהיה לך המון בריאות, אושר ואושר. אני לכבוד יום הולדת רוצה לגן לך שני יצירות. נתחיל עם היצירה הראשונה, אנדנטה סקיאנטו, מאת שופן. Thank you.
אני מאחל לך גם הרבה אהבה מכל סובבייך כל הזמן, ושיהיה לך הרבה הצלחות. ולכן אני נגן יצירה שנקראת ליבסטראום, שזה בעצם בעברית חלומות של אהבה, מאת ליסט. מזל טוב, כן.